שרובכם ודאי יודעים, לא מזמן אינטל השיקה את סדרת המעבדים החדשה מהדור השמיני, אשר מציעה מעבדים הרבה יותר חזקים וחסכוניים בחשמל. בנוסף להשקה של המעבדים החדשים, אינטל השיקה גם את ערכת השבבים Z370 צ'יפסט החדשה, אשר נמצאת כבר במגוון רחב של לוחות M של היצרניות השונות. כדי לא להישאר מאחור, MSI הייתה חייבת להוציא לוח M איכותי וחזק, אשר התחרה בלוחות ה-M של שאר היצרניות, וכך נולד ה-MSI Z370 Gaming Pro Carbon AC. וואו, איזה שם ארוך. איכות הבנייה של ה-Z370 נראית די מרשימה וחזקה, והוא גם מגיע עם יכולות אוברקלוקינג גבוהות, תאורת RGB מרשימה אשר ניתנת לשליטה באמצעות אפליקציה ייעודית למחשב או לסמארטפון, ביוס עשיר באפשרויות וכרטיס רשת אלחוטי. בפאנל האחורי של הלוח ניתן למצוא שני חיבורי USB 2.0, חיבור USB Type-C, חיבור USB 3.0 דור שני, 4 חיבורי USB 3.0 דור אחד, וחיבור PS2. ללוח ישנם גם שתי יציאות וידאו מסוג DisplayPort ו-HDMI, כך שאם אין לכם כרטיס מסך חיצוני, שדרך אגב זה פשע לקנות לוח M כזה ולא לשים כרטיס מסך חיצוני, אתם יכולים לעבוד עם יציאות הוידאו הללו. בנוסף, ללוח יש חיבור רשת במהירות 10-100,000, מערכת סאונד מתקדמת לגיימינג אודיו בוסט 4 עם חיבורי אודיו 5.1 וחיבור אופטי. הלוח מגיע גם עם שני חיבורי M2 המאפשרים גם לעשות טרייד בין שני הכרטיסים, ובנוסף MSI גם סיפקה כיסוי אשר אמור להגן על הכרטיסים מפני פגיעה והתחממות. בואו נביט על החלק הפנימי של הלוח. ב-Z370 ניתן להתקין עד 4 כרטיסי זיכרון מסוג DDR4 בנפח של עד 64 ג'יגאבייט ותדר של 4000 מגה-הרץ באוברקלוק. בנוסף יש בלוח גם 6 חיבורי SATA 3, 3 חריצי הרחבה מסוג PCI Express 3.0 כפול 16 ועוד 3 חריצי הרחבה מסוג PCI Express 3.0 כפול 1. התושבות של הזיכרונות וה-PCI Express מוגנים במתכת, וזאת כדי להגן על הכרטיסים מפני כיפוף או חלילה שבירה, וגם כדי להגן עליהם מפני רעשים והפרעות שעלולים לגרום להם לעבוד בצורה פחות טובה. אם הראוטר שלכם רחוק מהמחשב ואין לכם יכולת להעביר כבל רשת, אל דאגה. ה-Z370 מגיע עם כרטיס רשת אלחוטי ושתי אנטנות. הכרטיס תומך בווי-פיי בתדרים של 2.4 ג'יגה-הרץ ו-5 ג'יגה-הרץ, כך שתוכלו להתחבר לראוטר בצורה אלחוטית ולשחק ברשת. בנוסף, הכרטיס גם תומך בתקשורת בלוטוף 4.2. כפי שאמרתי קודם לכן, ה-Z370 מגיע עם תאורת RGB הניתנת לשליטה באמצעות אפליקציה. אך אם תרצו להוסיף פס לדים חיצוני, תוכלו לרכוש אחד ולחבר אותו לאחד מהחיבורים היהודיים ש-MSI הוסיף על הלוח. חברת MSI מציינת גם שה-Z370 נבדק במשך 24 שעות על ידי שחקני ספורט אלקטרוני e-sports ועבר את כל הבחינות בהצלחה. אז לסיכום, ה-Z370 של MSI בנוי ומעוצב בצורה מרשימה, והוא מגיע עם כל הפיצ'רים שמחשב גיימינג צריך. מחירו הוא כ-1,000 ש"ח, והוא זמין לחישה בחנויות המחשבים.